זה בעצם הסיפור של כולנו. משפחה או קריירה, בית או עבודה, לגדול או לגדל. לו רק היו גם חיים אחרים, חיים שבהם מנכ"ל מספיק לפסטיגל, יעדים חיים עם גמדים וגר בלקברי עם ג'ימבורי. אז זהו, שיש מקום שבו אפשר גם לגדול וגם לגדל. בלתי אפשרי? זה דווקא קורה. בכרמיאל. כרמיאל של היום מתוכננת בחדשנות להיות העיר האידיאלית לאנשים כמוכם, שבימים אלו עובדים על פריצה אל צמרת רשימת אנשי השנה, אך באותו הזמן פוזלים לעבר התואר הורי השנה. דווקא בכרמיאל תוכלו לגדל בשקט את הילדים שלכם, ולא פחות מזה ואפילו יותר, את הקריירה שלכם. בדקות הקרובות תגלו איך אפשר לגדל ולגדול ובגדול. נפתח עם חדשות מפתיעות. בכרמיאל תבלו פחות זמן על ההגה ויותר זמן עם הילדים. העיר אומנם ממוקמת במרכז הגליל, אבל היום גיאוגרפיה היא רק עוד מקצוע במערכת השעות של הילדים שלכם. הכפר הגלובלי הקטן מביא יותר ויותר עצמאים, שכירים ומעסיקים להבין שהיום אפשר לצאת מבועת הפיח ולעבוד מרחוק, ואפילו מהבית. וכשצריך משרד, לארח לקוחות, מכונות צילום, פקס, חדר ישיבות, וידאו קונפרנס. כל הפסיליטיז המתקדמים ביותר זמינים במרכז חדשני שיהווה חלופה להחזקת משרד. גאוני, לא? עם כל היתרונות שבלעבוד בפינה הקטנה לצד המשפחה שלכם, לפעמים פשוט חייבים לצאת ולראות גם כמה פרצופים אחרים. במרכז לעבודה מרחוק תהנו מכל העולמות, ותאכלו את העוגה שתישאר שלמה. קריירה חוצת גבולות, נטוורקינג חוצה תחומים, וכל זה באווירה ירוקה דקות מהבית. גם לילדים מגיע בית לבד לפעמים, לא? בכרמיאל גם ייפתח לכם חלון הזדמנויות למקד את הכיוון שלכם, לצאת לדרך חדשה, להתחיל קריירה שנייה או להקים עסק. המרכז לפיתוח הקריירה בכרמיאל יהיה מוקד מידע שירכז עבורכם הכל. שירותי ייעוץ ואבחון תעסוקתיים מאנשי מקצוע ומומחים, לימודי תעודה ולימודים אקדמיים, סדנאות להעצמה אישית ופיתוח הקריירה, סיוע בקבלת מלגות וקרנות. וגם כל המידע הקריטי על הכיוון שבחרתם, מצב שוק העבודה, גופי התעסוקה המובילים והתוכניות הממשלתיות. המרכז יעניק לכם את ארגז הכלים השלם כדי להמריא במהירות בקריירה החדשה שלכם ולגדול. בהצלחה, הבא בתור, תחומי התמחות, ניסיון. בעצם, כל בעל משפחה שמגדל 2 ילדים פלוס 4 חוגים צבר כבר ניסיון מרשים כנהג פרטי פלוס התמחות בהפקות על. נשמע מוכר? תחשבו על זה. יום עבודה טיפוסי. משימות. לאסוף את הקטן מהגן. להכין ארוחת צהריים מזינה כוללת פחמימות, חלבונים ושני סוגי סלט לפי צבעים, כי הקטן אוכל רק ירקות אדומים והגדולה אוכלת הכל חוץ ממלפפון. לאסוף את הגדולה מבית הספר, על הדרך לעבור אצל סבתא לקחת את החגורה הצהובה בקראטה, כי הקטן עלה קבוצה ואין סיכוי שהוא מגיע שוב עם הלבנה. ארוחת צהריים או בשמה הרשמי מלחמת העולם השלישית. לפגוש את סבתא בצומת ולקחת את הטוטו הוורוד לבלט שהיא תפרה לגדולה ושכחתם לאסוף עם החגורה הצהובה, להוריד את הילד בחוג הקראטה ולהמשיך עם הגדולה לבלט, לחנות ברוורס, לשלוח SMS לבוס, לשחרר את הילדה מהבוסטר ולשמוע ממנה שוב שהיא חייבת, אבל חייבת. טלפון כמו שיש לכולם בכיתה רק בצבע אדום, וכל זה כשהפרזנטציה למועצת המנהלים צריכה להיות מוכנה בשעה 4. ככה אי אפשר לגדול בקריירה. בכרמיאל דווקא אפשר עם מרכז Child Care. במרכז יבנו ויתפעלו במיוחד לילדיכם תוכנית פעילות אישית של הסעות לחוגים השונים מהבית או מבית הספר. במרכז גם ידאגו לארוחת צהריים מזינה, אפילו יעזרו בהכנת שיעורי הבית. עם כל העומס של היום-יום, מזל שיש גם סופי שבוע. זה הזמן לקפוץ ראש לחיי המשפחה, ואם אפשר, להתאוורר קצת על הדרך. בכרמיאל האתרים והפארקים היפים ביותר הם השכנים החדשים שלכם. קרובים מספיק בשביל לתת קפיצה הביתה במקרה ושכחתם מרכיב הכרחי בפקל הקבוע שרצוי שיהיה נגיש, כמו למשל הכדור הכחול בשביל הילדים, או הכדור האדום נגד המיגרנה, בשביל ההורים. ואם המסלול המסובך ביותר שתכננתם אי פעם כלל את הנקודות האסטרטגיות, המקרר, המחשב והמיטה של הילד, השאירו את הפרטים הקטנים לפרויקט משפחות מטיילות. בפרויקט כבר יבחרו לכם מסלול, ידאגו לכל הפיצ'יק שמסביב, ואפילו יגייסו לכם מדריך מיומן שיוביל אתכם באומץ לאטרקציות נעלמות מהעין. רק שימו עין על הילדים, כן? אבל כטבעו של כל סוף שבוע הוא עובר מהר מאוד ומתפוגג כלא היה.
יום ראשון מתחיל ונגמר מהר מהצפוי. וגם יום שני, ויום שלישי, ושוב לא הספקתם לקפוץ לדואר, לקנות נעליים לילד, ושלא לדבר על להסדיר את עניין הפרגולה בעירייה, אז גם לזה יש תשובה. יום הפוך בכרמיאל. יום אחד בשבוע שהכל פתוח עד מאוחר. משרדי העירייה, בנקים, בית הדואר וגם עסקים פרטיים, כך שהכל אפשרי גם אחרי שהילדים הלכו כבר לישון. חסל סדר לקחת יום חופש לסידורים. נצלו את ימי החופש העיקרים לדברים שבאמת חשובים לכם. ומה עם קצת זמן איכות בשבילכם? אולי רול או שניים של סושי? הצגה טובה? איזה דרינק בערב עם חברים? מה, לכם לא מגיע לבלות קצת כמו אנשים נורמליים? טלפון אחד למרכז צ'יילד קר ויש בייביסיטר. וזהו, אתם משוחררים לצאת אל מרכז כרמיאל המתחדש שימתח את פניו ויהפוך את כרמיאל למרכז הבילויים של הצפון. לשתות ולאכול. לרקוד ולבלות. לראות ולהיראות ובשעות שפויות. לגדול עם הקריירה שלכם ולגדל את המשפחה שלכם. בכרמיאל זה לא כזה סיפור. כרמיאל, לגדול ולגדל.